הכביש הנגדי, זה כאילו, הכביש הזה, זה הכביש שאני באתי ממנו, ומסתבר שכל השדרה הזאת, כל הרחוב הזה, זה שדרות בן פורת, אוקיי? עכשיו, זה כביכול אמורה להיות הכניסה, כאילו החנייה של בן פורת. אז זה הכניסה הראשית לבית של סבתא שלי. עכשיו, פה סבתא שלי גרה. חכה, אני הולכת. טוב, זה יהיה סרטון שאתה תראה, כאילו אתה תסדר את זה אחר כך, אבל פה סבתא שלי גרה. זה, הנה, זה הבית של סבתא שלי. אתה רואה? זה הבית של סבתא שלי. כאן סבתא שלי גרה. זה המדרגות שעולים. עכשיו, פה אני חניתי את האוטו. אתה רואה? הולכים לפה. החליפי פה את הפח. זה הפח שיש היום כבר עוד מהתקופה שאני גרתי פה. אבל כאן בעצם אני חניתי את האוטו. אתה רואה? מכאן באתי. שם זה בעצם הכיכר, מה שהראיתי לך. פה זה הבית כנסת, המקווה זה בהמשך. פה כל זה בית ספר או מגרש, לא זוכרת. וכאן זה ממה שנכנסתי. עכשיו אני חניתי אחד מהרכבים פה. חניתי כאן, אחד מהמקומות חנייה האלה. וכאן זה הבית של סבתא שלי. הולכים. וזה הבית של סבתא שלי, מה שהראיתי לך מקודם.